אז אני מתחיל שיר, כן? כן, רגע, תגיד קצת רקע, מתי כתב את זה, ומי כתב את זה, ו... מי כתב את מה? את הניגון שאתה הלך לשיר. את הניגון הזה חיבור חיים באמת. כן. שהוא ראש המנגנים דרך הסידות סרט בחיפה. כן. זהו. ולכמר שכת אומרת, מאוד התאהב, מאוד נהיה אהוב עליו, הניגון הזה. מאוד אוהב את השיר הזה, מדי פעם, בהזדמנות, הוא שר את זה. כן. כן, כמו שראיתי בעיתון באנגליש במשפחה שהוא היה מדברים, זה הניגון שלו. בוא נשמע רב שרגא. איך? בוא תשאיר. טוב. אני אמרתי השם, אמרתי השם חולתי. אני אמרתי השם. אמרתי השם חולתי, ופה נפשי כי חטב עושי לה, כי חטב עושי לה. ופה נפשי כי חטב עושי לה, כי חטב עושי לה. אני אמרתי השם, אמרתי השם חולתי. אני אמרתי השם, אמרתי השם חולדי, ופה נפשי כי חטב עושי לך, כי חטב עושי לך. ופה נפשי כי חטב עושי לך, כי חטב עושי לך. אני אמרתי השם, אמרתי השם חולתי, וכל נפשי כי חטב עושי לך, כי חטב עושי לך. וכל נפשי כי חטב עושי לך, כי חטב עושי לך. אני אמרתי השם, אמרתי השם חולתי. יפה מאוד, רב שרגא. אמן. בשורות טובות, תודה רבה, רב שרגא לוי. אתה עוד גר בגילה? מה, סליחה? אתה עוד גר בגילה? לא, אני גר עכשיו בהר נוף. כן, במתי אתה עוד בגילה? אני אף פעם הייתי לא בגילה, לא. הייתי ב... למה חשבתי שתגיע בגילה? בשורות טובות, תודה רבה, רב שרגא. להתראות.